אני חוזר על השאלה. לאור הדיבורים על העתקת השגרירות האמריקאית ירום הודה, תוספת של האורך, לירושלים, האם, מה דעתך בנושא? יש אנשים שכאשר האמריקאים מחליטים להעביר את השגרירות שלהם לירושלים, גאיבה מזדקף. יש כבוד, מכירים בזכותנו על ירושלים. מעבר לעובדה שמי שצריך שהגויים ייתנו לו הצדקה לבעלותו על הבית, מעבר לעובדה שזה מעיד על מין נמיכות קומה וחוסר ביטחון בצדקת דרכך, יש לי עוד מילה לומר. אל תבנה עליהם. אני רוצה לספר לכם שלושה סיפורים. בשנת 1943 פנו אנשי קבוצת אלדמי לסופר ג'ורג' ברנרד שואו כדי שירים את קולו למען הצלתם של יהודי הונגריה. הוא כתב להם תשובה, והוא כתב להם כך: אינני יכול לסייע ליהודי הונגריה. מה אתם חושבים, שאני קיסר אירופה? למרות אהדתי הגדולה ליהודי הונגריה ויש לי אהדה עליהם, אינני בטוח שהשימוש בשמי יעשה טוב עבורם. כלומר, אל תבנו עליי, אני עסוק. נקודה נוספת. ישנו ספר שנקרא אילו ניצח היטלר במלחמה, שהוא למעשה מין סימולציה כזאת, מה היה קורה אם הנציונל סוציאליזם היה מנצח. בהקדמה לספר הוא שואל שאלה נוקבת שאי אפשר להתעלם ממנה. מה היה קורה אם היטלר היה עושה את כל מה שעשה, אבל לא היה יוצא למלחמה נגד ברית המועצות? האם הוא לא היה הופך להיות המצביא הגדול ביותר בהיסטוריה? והתשובה שהוא נותן היא כן, על פי כל קנה מידה. רק דבר אחד, הוא רצח 6 מיליון יהודים. למי אכפת? כלומר, השנאה של אומות העולם לנציונל סוציאליזם ולהיטלר היא לא בשל רציחתם של 6 מיליון יהודים, אלא בגלל החורבן שהוא הביא על העמים באירופה. אבל אם הוא לא היה מביא חורבן על העמים באירופה, הוא היה הופך להיות המצביא המפורסם והמוצלח ביותר בהיסטוריה, למרות מה שהוא עשה ליהודים. לכן, אל תבנה על הגויים כשאתה דואג לעצמך. נקודה נוספת. נחום גולדמן, נציג הסוכנות היהודית בארצות הברית, ערב קום המדינה, נפגש בתקופת השואה יחד עם קבוצה של שליחים כדי לנסות לפתור את הבעיה שנקראת אוניית סנט לואיס. זו הייתה אונייה שנשלחה מגרמניה, היא הגיעה לארצות הברית, הוחזרה לאירופה. בקיצור, בסופו של דבר כמעט כל נוסעיה נרצחו על ידי הגרמנים. לא נתנו להם להיכנס לארצות הברית. בפגישה נחום גולדמן אומר לו, אם הם יחזרו לאירופה ירצחו אותם. אז הוא אומר לו, אבל אני לא יכול לעבור על החוק, אומר לו שר החוץ האמריקאי. אומר לו נחום גולדמן, הייתה פה אונייה גרמנית שעברה ליד ארצות הברית, ליד וירג'יניה, כמדומני, אל תפסו אותי במילה, אם אני טועה, והמלאכים הגרמנים שהיו מתנגדים להיטלר קפצו מהאונייה, ואז משמר החופים האמריקאי העלה אותם ליבשה, ונתנו להם אשרת שהייה, כיוון שהם היו פליטים ובסכנת חיים. אז אומר לו גולדמן, שהוא היה כזה מין פלפלן, הוא אומר לו, תשמע, אז אולי נגיד לאנשי סנט לואיס שיקפצו למים, ואז משמר החופים יאסוף אותם, ואז הם יוכלו לקבל אישור שהייה. הסתכל עליו שר החוץ ואומר לו, אתה לא מתבייש לדבר אליי בציניות כזאת כשאני יושב ליד דגל ארצות הברית? אומר לו נחום גולדמן, אני לא יודע כל כך מי הציניקן כאן, אני או אתה. כשהסתיימה הפגישה, הוא לא הסכים ללחוץ את היד של גולדמן. גוי אמריקאי טוב, שדאג מאוד ליהודים. אותו נחום גולדמן, יחד עם רבי סטפן וייז הרפורמי, נפגשו גם פעם נוספת עם שר החוץ, זה היה לפני כן, וביקשו ממנו עסקה. תן לנו לשלוח 2 טון תה ליהודים בגטו ורשה,
ועל השאלה מה הם יעשו עם כל כך הרבה תה, אמר גולדמן, בררנו שבשוק השחור בפולין תה הוא מצרך מאוד יקר, ותמורת מעט תה הם יוכלו לקבל מזון. אמר שר החוץ, רעיון נפלא, אבל כיוון שמדובר בתה צריך לפנות לשר החקלאות. הם פנו לשר החקלאות, ושר החקלאות אמר, תראו, זה נכון שזה תה, ותה זה דבר שגדל והוא צומח, אבל מכיוון שמדובר בעניין כלכלי צריך לפנות לשר הכלכלה. שר הכלכלה שלח אותם לשר הביטחון, כי מדובר במדינת אויב, ויש הסכם עם בנות הברית שלא לשלוח משלוחים אל מדינות אויב. כיוון שזה הגיע לשר הביטחון, זה עבר לדיון של הוועדה האנגלית-אמריקאית, כי האנגלים גם צריכים להיות בתמונה. וכך זה נמשך עד 1943. דרך אגב, ממש מוסגר, כאשר פרץ רעב ביוון שהייתה תחת כיבוש גרמני, שלחו האמריקאים טונות של חיטה כדי למנוע רעב מהיוונים, למרות שזה בניגוד לאיסור הסחר עם מדינות אויב. ב-1943 הגיעה התשובה שאפשר לשלוח את התה, רק שבגן עדן לא שותים תה. גטו ורשה כבר חוסל. אז כשאתה מדבר איתי על מה דעתי על העברת השגרירות האמריקאית מתל אביב לירושלים, הייתי אומר, אל תבנה על אומות העולם בכל מה שקשור ליהודים. מעבר לעובדה שזה קצת מרגיז את הערבים, אין לכך כמעט שום משמעות עבורנו.